הוא רק רוצה שתיתן לו טובה. בוא אליי, בוא אליי. כן, בוא הוא אליי. אוהב אותך, אבא הוא אוהב אותך, אתה יודע? הוא מחבב אותך. בוא אליי. כן, בוא לא נשב בכלל. זהו, כבר שלחנו את הכל. בוא אליי. איפה שוקי? שוקי הלך לישון. לא, שוקי כאן, הוא עדיין יש. כוסי הוא שם. הוא מחבב את אלמוש. בטח. איזה אתה כוסי? כן? תגידי לו. לא? שיש מאיתנו מודיעין. כל הכבוד. מה, מיטה שלך? אני יכולה לישון במיטה שלך? אני קודם, אני קודם. גדולה ממני. ואני לא יכולה לישון במיטה שלך. את יכולה לישון באמבטיה ואני לישון במיטה שלך. אבל יש שתי בחורים. אחד אני לא יודע. ואחד לי. אבל מה את לישון באמבטיה? לא. למה לא? די, שוקי. אחד לי ואחד לך? ואם הוא לישון במיטה שלך? ואת תשאיר באמבטיה? בתוך המיטה שלי. שוקי. בואו, שלה. תגידי לו, בוא. זהו, שב. כל הכבוד לאלמה. יופי. מה זה אוהב? כוסי. זה שוקי. לא כוסי. תורה, זה נפש שלו. אמרתי שוקי. לא, אמרת כוסי. לא. כוסי. זה מפה. אי אפשר לדעת על בוא. מפה. יאללה. תגידי לו טובה. בואי. מי כאן כלב טוב? מלקק אותי בסדר. עוד מעט הולכים לישון, והכל יהיה בסדר. עוד מעט הם מתאמנים, נכון? הם רוצים לעשות החוצה. בוא אליי. בוא אליי. יופי, שיחקנו, נהנינו עכשיו לחזור. אני לא מפחדת. בוא'נה, שוקי. אני לא מאמין שאלמה לא מפחד. למה שלי תפחד? אבל למה הוא מפחד? אתה! איי. אבא, אל תדאג, אני כבר אסיח את דעתו. אבא! אתה... איזה התלהבות. לך. לך אבא. אז מה שם? זה הכלבים שלנו. כושי? שוקי, אתה לא מתחיל. בוא אליי. בא אליי. את קראת אותי. כושי. הם כלבים טובים. נבים טובים. בואי.